Prime Minister Olmert wound up his visit to Paris on Monday after meeting with the top French echelon, including President Nicolas Sarkozy. Prior to embarking for London, Olmert expressed satisfaction over France's position towards Israel. כש נשיא צרפת אומר, ואת זה אני יכול לצטט, הוא אומר, ביטחון מדינת ישראל איננו עומד למסע ומתן. ביטחון מדינת ישראל זה תנאי בל יעבור שלעולם לא נוותר עליו. ברוך השם שאתה שומע דברים כאלה מנשיא של מדינה כמו צרפת. Meanwhile, preparations are underway for the upcoming Annapolis meeting, with both the Israeli and the Palestinian sides downplaying expectations. השלב הראשון יהיה מתישהו בסוף חודש נובמבר, ראשית חודש דצמבר, במפגש שמיועד להתקיים באנפוליס. זאת לא ועידה. זה לא מסע ומתן. את המסע ומתן אנחנו מקיימים ישירות עם הפלסטינאים. זאת מסגרת שנועדה לספק מטריה של תמיכה ושל עידוד לצדדים, לנו ולפלסטינאים, להתקדם לקראת מסע ומתן שיאפשר למדינת ישראל כמדינת העם היהודי להתקיים בביטחון, כשלידינו תהיה מדינה פלסטינאית שהיא מדינת העם הפלסטיני, שאליה יבואו כל הפלסטינאים ורק אליה, כדי שתהיה מדינה יהודית ומדינה פלסטינאית שחיות זו לצד זו בשלום ובביטחון. On Tuesday, Olmert met with English Prime Minister Gordon Brown, who told Olmert his government will seek further sanctions to be placed on Iran in an attempt to curb its race for nuclear power.